התורה מאשרים את דברי בן גביר במתקפה היועצת המשפטית שמאלנית, מוטה ולא אובייקטיבית. גלי בהרב מיארה ערכה בירור ראשוני עם המפכ"ל והחליטה על הקפאת ההדחה של מפקד מחוז תל אביב. חשש כבד ביחס לחוקיות ההליך. אם כן, מה אומרת התורה? שהיא הבלופר של הבריאה? אם כן, רבותיי, כל מה שאתם רואים פה מופיע בספר אחד שמות, מסוף ט"ז עד אמצע י"ז, כל 51 אותיות. מה כתוב? בפגישה הכי טובה של מיארה והרב, לא מופיע במשפט אחד, מיארה והרב, יועצת ממשלה, למעשה אפילו יועצת הממשלה, שמאלנית בדרך כלל קשורה לעמלק. עמלק ההצעה שלהם זה סמאל, זה השמאל, שרוצה לשמות עיני קבל, לא רוצה השגחה, לא תורה קדושה, לא רוצה דרעי. אם כן, פילי פלאים, והקליפה שלה מייללת, זה קליפת התאווה, כמובן. שאול ישמעאל מופיע פה כשעמלק אחרי פגישת השמאל מופיע למעלה, אבל רבותיי, כל זה מופיע בשורה של 51 אותיות. אם כן, דברים מעניינים, אקטואליים ביותר, בימים אלה, והם מראים שזאת התורה בלב של הבריאה. סטטיסטית מאוד גבוהה, לא ניכנס עכשיו לזה, נעשה אחר כך לכם דוגמה שתראו הממשלה עם יועצת ממשלה, והפגישה הכי טובה של מיארה עם ברב, זה סטטיסטיקה מאוד גבוהה, ואמרנו שהתוכנה הזאת היא תוכנה של דוקטור רוטנברג, שטוען שמינימלי, פגישות הכי טובות, כמובן שהן הרבה יותר טוב מסטטיסטיקה שאיתה אפשר לרמות.